יש לי חדר משלי, ובחדר יש אור. זה כרגע לא אני, או אני בשחור. זה נמשך כמעט שבוע, או כמה ימים. אם תשאל אותי מדוע, זה עמוק בפנים. תקבל, כך אומר לי הכל, להיפגע וליפול, כל אחד יכול. מותר להיות חלשים, לא לעצום עיניים, לא לעטום עיניים, לא לעזוב ידיים. בימים קשים, קשים, ימים קשים, בימים קשים, קשים, ימים קשים. יש לי חדר משלי, בו אני נח. כמה כל זה יימשך, כמה שמוכח. ובינתיים כבר שבוע, או כמה ימים. אם תשאל אותי מדוע, זה עמוק, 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 עמוק. Call it!